אנחנו כאן אחרי ביקור המשפחות, מרוגשים ובאמת משתתפים מעומק הלב כל צבא הגנה לישראל, כל החיילים, בצער האדיר של המשפחות. כאב הוא קודם כל כאב שלהם, אבל אנחנו מרגישים שותפים לו. אני חושב שכל העם שותף לו. באמת אירוע מזעזע בטרגיות שלו. בכל זאת אני חושב שגם משפחות מעלות את זה. העובדה שהצלחנו להביא את הבנים לקבר ישראל, יש בה איזושהי נחמה פורטה, יש בה איזושהי סגירה חלקית של האירוע. אנחנו עדיין נמצאים עמוק בתוך המשימה, משימת ההגנה ומשימת ההגעה אל המחבלים המתועבים שצריך גם איתם לסגור את החשבון. אנחנו עושים כל מה שאנחנו יכולים כדי לעמוד במשימות האלה בהצלחה. אני רוצה להגיד שגם המפגש המשפחות כאן וגם במהלך התקופה, הצילות הנפש, העוצמות שהם שידרו לנו, החוסן והאמון המלא בנו, בצבא הגנה לישראל כולו ובכוחות הביטחון, הם היו מרכיב משמעותי מאוד באנרגיות שדרכם פעלו החיילים, בעוצמות שליוו אותנו ובתחושה האדירה של כל חייל שהשתתף לבצע את המשימה מתוך דבקות, מתוך מסירות. ואני חושב שזה מסר שהגיע לכל העם בתקופה הזו, הלכידות, הדבורה והעוצמות האלה. ואנחנו צריכים לעשות הכל בצבא ובעם כדי להצליח להישאר במדרגה הגבוהה הזו. צער מעומק הלב, השתתפות בצער המשפחות, ועם הרבה הרבה אנרגיות להמשיך את המשימה ולהיות הכי טובים שאנחנו יכולים להיות. תודה רבה.